לא, על זה שהוא קנה עוד בזמן הטורקים לפני, נו, סיפרת לי לפני דקה. כן, על הכסף, על המטבע? על המטבעות זהב, מצאו פה מטמון. רמלה? אתה יודע מה זה מטמון? לא, מה זה? איך אומרים אוצר? טרז'ר, כאילו. מתחת לאדמה. כן, מתי מצאו? 64. רמלה, העיר ראשונה, בנו אותה מוסלמים. מוסלמים בנו את רמלה. אוקיי. יש לוד לפני, יש ירושלים לפני, אבל המוסלמים, אחרי שבאו לפני 1400 שנה, באו לאזור, כבשו את האזור הזה, בא אחד בשם סולימאן אבן עבד אל-מלך, בא לרמלה, אמר רמלה זה חול, אני פה עושה ממלכה בשבילי. אוקיי. יש ממלכה בלוד, יש פה, אני עושה ממלכה. אז הוא חיפש, בנו את המגדל הלבן, חצי ממנו, ורצה מים, אין מים. אז הלכו למכבים, קיבוץ גזר, איפה דוד? שם יש קיבוץ, שם יש מאגרים של מים, ספרו מים בתעלות, דרך קיבוץ. רגע. תן לו לצאת, זה מפריע. אוקיי. בקיצור... אז אמרת על האוצר או... על הסולימאן? ברמלה אז הוא קיבל מים, עשו מעברים של מים, קיבוץ נען, קודם מצליח, העבירו את זה לקיבוץ נען ובאו לרמלה. דרך תעלות. דרך תעלות, הכל תעלות, ולמטה מילאו מים. יש לנו פה בריכת הקשתות קוראים לזה. אני אתן לך עכשיו מפה שלה. בריכת הקשתות שבנו את הצלבנים, שם יש מאגרי מים ויש שם סירות. אולי אתם תראו את זה היום. סירות של מים. וואלה, תחת האדמה. מתחת האדמה? יפה. פה, אוקיי. פה, קרוב. אתה יכול ללכת ברגל. זה ברגל, אבל הוא לא יהיה לנו. בסדר, זה עם קבוצה, נראה. רמלה נחרבה 7 פעמים. הייתה רעידות אדמה, נפלה, יש למטה בתים, כבישים. לא, בגלל זה המכוניות אסור להיכנס בפנים. למה יש בתים למטה? אז מהעתיקות, יש לנו פה את החמם. חמם זה בית מרחץ. כן. זה היה שייך לאבו ג'יהאד. אם שמעת על אבו ג'יהאד? שמעתי השם. אבו ג'יהאד זה יועצו של ערפאת, שנרצח בתוניס. בתוניס. שרצחו אותו בתוניס. אוקיי. ג'יהאד, היה השם שלו. אבו ג'יהאד, חליל היועץ אל-וזיר. הביטחוני של ערפאת. אוקיי. זה קוראים לו חליל אל-וזיר, אבו ג'יהאד הוא רמלאי. אוקיי. אז הם יש להם את הבית מרחץ פה, והיה רמלאי, ואנשים חיו. זה כביש ראשי של רמלה. אבל מה עם האוצר? כן, אני רוצה לשאול. חפרו תעלות, הוא החביא, תעלות, כן. אז כשהם באו לרמלה, איפה המגדל? היית במגדל שם? כן. אז שם באזור יש היכל התרבות, יש שם בית המשפט. 64 הם חפרו ביד לעשות תעלות, מצאו קן של זהב. שזה אבו מלך הכניס. כן, אבו מלך, הוא חימו את זה בזמן הממלכה שהייתה פה. אנשים מצאו את זה, הלכו למכור את זה בתל אביב. אז הסורב אמר להם, זה אסור למכור, זה שייך לרמלה. כן. אסור למכור, זה אוצר לרמלה. ובאו שאלו אותי, ב-64 באו הטלוויזיה אצלי עכשיו, לפני 4 חודשים, 5 חודשים, סיפרתי להם את הסיפור הזה, אני מכיר. אני פה 65 שנה, כל הקבלנים, כל העובדים פה, אנחנו היו באים. הוא הכיר את אלה שחפרו. שחפרו, אני מכיר את כולם. את אלה שלקחו, ואת אלה שמכרו. תבין, הוא הכיר אותם אישית. ואני הלכתי למאזיון וצילמו אותי, אני הראשון, אני לקחתי את הנכד. אמר לי, למה הבאת הנכד? אמרתי שהנכד לעתיד יורו, יספרו את זה. יפה. אז הם טלוויזיה מבסוטים היו. עכשיו, אתה יש לך בית, אני יש לי בית, 4 חדרים. אנחנו היינו 3 נפשות. באה הממשלה פה, אומרים, יש לך בית, אתה לקחת בית גדול. פדה, לקחת בית גדול. הבית, אתה חצי בשבילך, למשפחה שלך, אני מביא לך, משפחה יהודים יגורו איתך. למה?
שהיהודים עם הערבים יתאקלמו ביחד, יחיו ביחד. כן. אותו שולחן. וככה זה היה. היו יהודים גרים עם ערבים באותו בית. סמי. גם ביפו שמעתי על זה, כן. אנחנו פה בבית שלנו, שעכשיו גר בית של 4 חדרים, הול, גינה מסביב, הביאו לנו משפחה טוניסאים, היו גרים איתנו. כל האזור הזה, יהודים וערבים ביחד. יום שישי... וזה אחרי 48. אז זה אחרי 48. אחרי 48. אבל זה גורם סכסוכים, כאילו גם. אחרי 48, היו לוקחים אותנו, שהיינו ילדים, אסור ליהודים להדליק אש. גוי של שבת. כן, אז אנחנו היינו הולכים, מדליקים את האור, נותנים לנו עוגות, עם החורים, עם זה סוכר, המרוקאים, הטוניסאים, וחיינו ביחד. אני ובחור אחד, קוראים לו שלמה עמר, יש לו מוסך פה, גדלנו ביחד, מוסלמי, נוצרי ושלמה. היינו שלושתנו ממלאים, אין מים, לא הולכים לבריכות, ממלאים מים בחבית, ונכנסים שלושתנו בתוך החבית. אני הזכרתי לבחור אחד, היה אצלנו, קוראים לו ישראל, עשה ספר, ובא ולהגיד לי, אמר לי, סמיר, אתה צודק. אבל סמיר, זה רק אתה, או גם החברים שלך היו? יש, הרבה. אז למה הדור החדש הם לא יודעים סיפורים כאלה? הדור החדש, שיש הרבה שנאה בחברה, הם לא מתעניינים. כמו שאנחנו לא מתעניינים בשואה. הילדים שלי לא מתעניינים בשואה. תשאל, עכשיו אפילו שההורים שלי עברו את זה והכל. עברו תלמידים ישראלים, יהודים. שאל אותו מי הנשיא הראשון שהיה של מדינת ישראל, הוא לא יודע. זה עצוב. הוא לא יודע. עצוב מאוד. תראה לו תמונה של הרצל, יגיד לך מי זה. יש, לא מכירים, לא מכניסים להם בראש על אהבה, אחדות. אבל תראה לו תמונה של דנה אינטרנשיונל, הוא ידע. בסדר, זה משהו חשוב. הוא ידע. מי זה הזמר, ג'סטין ביבר, חרטת ביבר. עובדים יחד. אני למשל, אני ב-72, סמי, עובד חברת חשמל. עשו באזור בגיורא, אני לוקח את הבת שלי, אמא של הנכדה, והבת שלי, אמא שלה, ובת אחותי. אני לוקח אותה ברגל יום ראשון, אני מסתובב, הגעתי לגיורא, לא לקופת חולים. היינו רואה כל בחברת חשמל עובדים שם. שלום, בוקר טוב, מה, הם אצלי? מה אתם עושים? אומרים, אנחנו עושים פה חשמל, פה עושים בתים. אמרתי לו, הלוואי, אני אקנה בית פה. איפה זה היה? זה ברמלה, בשנת ה-70, וברצינות. הלכתי וקניתי, אני היחידי הערבי, קניתי שם. קנית? קניתי. חלק לא קיבלו אותי, אבל השכנים, היה לי שכן, סגן 3, פולני, אשתו טוניסאית. אמר לי, תקנה, אל תפחד, אני אתמוך בך. כל היהודים, אני היחידי הייתי. וקניתי דרך סלל בונה, כל שבוע הייתי מכניס 100 לירות, 50 לירות בעבודה, היה לי שותף פה. היינו מרוויחים הרבה, רק אני היה מסעדה הייתי. לא היה מסעדות, רק אני. כל הפועלים מהצפון באים פה, והרבה כסף. עלה לי הבית 110 מטר, 82,000 לירות. 2 קילו מנגו הייתי קונה, וזה, יד אללה.